מאות הורים טרוטי עיניים מסתובבים בקרבנו. זה לא פשוט לגדל ילדים, בטח ובטח כשאין עזרה צמודה. יותר ויותר אמהות נאלצות להתמודד לבדן עם ניהול הבית לצד הקריירה, ובדיוק בשבילן הומצא השירות הבא, סבתא להשכרה. עירה אימרגליק פגשה אותה בקריית אונו. אלי, אתה רוצה לאכול איזשהו תפוח? כשהבית מבולגן, הילדים צורכים, ולך אין טיפת זמן בין העבודה לערימות הכביסה. פשוט קמה בארבע, עושה את הכלים, מנקה, מסדרת, ועוד מספיקה לעשות עוד כמה דברים לעבודה. נראה שאת צריכה עזרה. הכירו את איריס. היא לא עוזרת בית, היא לא מטפלת, היא סופר סבתא. שלום, מה נשמע? עושה את הכל מה שסבתא עושה, מקפלת כביסות, עוזרת עם עוד ילדים בבית, מספרת סיפורים, מבשלת ארוחות קלות. מיכלי, בואי תראי איזה מגדל עשיתי. מגדל גבוה, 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 תראי לאן הוא מגיע. עדנה, שהפכה לאם חד-הורית בגיל 45, היא רק אחת מהלקוחות של איריס, סבתא להשכרה. לא תיארתי לעצמי שיפנו אליי כל כך הרבה אמהות צעירות ולא צעירות, בעיקר לא צעירות וחד-הוריות. מה שקורה זה כשהן כבר מבוגרות, אז גם האמהות שלהן מבוגרות. כל מה שאמרתי לקנות זה נמצא במדף הזה, אני פשוט צריכה ללכת לעשות איזה משהו. את רוצה שאנחנו נעשה את זה בצורת סלט או בצורת חתיכות עיגולים? פעם אנשים יגדלו הרבה יותר ביחד ו... ועזרו אחד לשני, ודודות. היום אתה קצת עושה את הדברים לבד. ואין מה לעשות, אתה צריך לשלם על העזרה הזאת. אז מה גורם לאיריס להקדיש את כל זמנה לטיפול במשפחות של אחרים? תראי, זה בעקבות זה שלי לא היה עזרה. תמיד הייתי צריכה לקחת עזרה בכסף, ונשבעתי שיבוא יום שאני אעשה את זה בעצמי. אומרים שאהבה לא קונים בכסף. תסיימי מהפה ותסיימי קודם מהפה. תסיימי מהפה, יופי, כמו גדולה. אבל קצת סדר, שקט ושניצל ביתי לילדים אפשר לזכור תמורת 100 שקלים לשעה. אהבת חיי זה ילדים ותינוקות. אני נותנת מעצמי המון בכל ילד שאני נמצאת אצלו, כל תינוק. אני מרגישה כאילו אני באמת הסבתא שלו.